תכירו את אלון ונעמה. אלון עובד כאיש תחזוקה ומרוויח 6,000 ש"ח בחודש. נעמה עובדת כמנכ"לית חברת הייטק מכובדת ומרוויחה 80,000 ש"ח בחודש. בעקבות הוצאות המלחמה, המדינה החליטה ששניהם ישלמו מהמשכורת שלהם 400 ש"ח עבור הטבות למילואימניקים. שניהם חושבים שמגיע למילואימניקים לקבל מענקים בעקבות תרומתם במלחמה. אבל כולנו מבינים שהכסף הזה לא יחסר לנעמה כמו שהוא יחסר לאלון. התנועה לאיכות השלטון חשבה על רעיון טוב יותר כדי להשיג את הכסף. לסגור את משרדי הממשלה המיותרים ולהעביר את הכסף למקום הנכון. הממשלה הזו עושה את מה שקל לה לעשות. היא פוגעת בזכויות הסוציאליות שלנו ולוקחת לנו את הכסף במקום לסגור את משרדי הממשלה המיותרים ולקצץ בכספים הקואליציוניים. אנחנו פה כדי להסביר לה שלפעמים מה שקל לעשות הוא לא הדבר שנכון לעשות.